שלום, נשמה רגישה. אם גם ליבך זועק לשלום ולצדק, הצטרף חלקי יוד אליי לתפילה הזו שנולדה ממעמקי הלב. אדון החיים, אלוהי האהבה והצדק. היום אנו באים לפניך עם נפש שבורה לגמרי. כל כך הרבה דמעות, כל כך הרבה צווחות שנחנוקו מתחת לאפר וקליעים. כל כך הרבה נרות שנחבו ונועדו לעולם לא להיקוות. היום, אלוהי אדוננו, אנו מבקשים שתניח ידך על עולם הדוקר מדם. אין אנו מתפלים רק על הקורבנות, אלא גם על אלו שזרו את הכאב. על מי שאוחז בנשק וליבה מתקשה. עזור להם לראות בעיני הילדים את העצב שהציתו, ולזכור שגם להם הייתה ילדות, חלומות, שבריריות, יופי ותום. ההיר חמסה ואת החמלה הצפונה בכל בר נברא. שתזכור כל נשק שנושא, יש לעצור ולהביט מתוך אנושיות. שהכוח האמתי לא נמדד בהשמדה אלא בהגנה. והזמן עדיין בידך לגאולה, לשינוי, לבקשת סליחה. אלוהי השלום, העצם את מי שלוחמים באמונה. את האימהות שעדיין מחכות לבשורות. את הילדים החששים לאבד את החשיכה. את הסבים והתפלותם בשקט. ואת העמים שלא מוותרים על התקווה. נשוף עליהם ברוח התקווה שלך. אחד קהילות, אומות ואמונות בקריאה אחת. גרום לנו להבין שכולנו דומים בדמנו, בכאבנו ובאהבתנו. ששנאה אינה ברורה אחרונה. שהסליחה אינה חולשה, אלא כוח. ושהניצחון האמיתי נמצא באחווה ובפיוס. אבינו שבשמים. אתה רואה את מה שאיש לא רואה. שומע את הדממה הנוראות. הורד גשמי שלום על שדות הקרב. ורעיד את מצפונם של אלו ששכחו לאהוב. ולנו תן את האומץ לא למות בשקט. לרום את ידינו בתפילה, ולזעוק בקול אל החיים. אמן. אשרי עושי שלום, כי בני אלוהים יקערו. מתי הנקודותיים? שתף את התפילה הזו עם את חלקי מאמין חלקי שעדיין יש תקווה. כשהשמיים מדברים, הלב מקשיב.